טוב, ערב טוב, אנחנו בפרשת בהר, והפרשה מדברת על מצווה מיוחדת, מצוות השמיטה, אבל היא פרשה מיוחדת בהרבה סיבות נוספות. ואנחנו נעשה קצת סדר, כמה שנצליח. הפרשה מתחילה בדבר השם אל משה בהר סיני למור. נותן אותנו מיקום איפה שהקדוש ברוך הוא אמר את הציווי הזה למשה רבינו. ברוב מצוות התורה אין את הדבר הזה. התורה בדרך כלל לא אומרת לנו את המיקום איפה, ברוב המקרים לא אומרת לנו את המיקום איפה שדברי התורה ניתנו למשה רבינו. פה בפרשה שלנו פתאום יש את המיקום. השאלה הזו שואל כבר רש"י בפרשה, ואומר, אתה יודע למה זה? השאלה היא המפורסמת, מה עניין שמיטה אצל הר סיני? מה פתאום דווקא במצווה של שמיטה הקדוש ברוך הוא בחר להזכיר את המיקום שזה היה ניתן בהר סיני? אומר רש"י, הסיבה היא לומר לנו שכמו ששמיטה המצוות שלה עם כל הפרטים ופרטי פרטים נאמרו בפרשה, הפרשה לא אומרת רק שיש מצווה וזהו, היא נותנת את כל הפרטים שלה, איך ומה ומתי וכל ה... כך גם בכל השאר המצוות, כמו למשל להניח תפילין כל יום. לא כתוב בתורה שצריך להיות תפילין מרובעות, לא כתוב בתורה שצריך להיות, שצריך לשים על היד ועל הראש עם כל הפרטים ופרטי פרטים. כתוב רק, וקשרתם לא תראה, דרך כלל תופעות ביניך, זהו. איך ומה? גם הם ניתנו מסיני. אז התורה בחרה מצווה אחת, שממנה נלמד על שאר כל המצוות. אבל כאן נשאלת השאלה, למה התורה בחרה דווקא במצוות השמיטה, שתהיה זו, שבה ממנה נלמד לשאר המצוות. יכולת לקחת מצווה אחרת, לתת לה את כל הפרטים, ולהזכיר שזה היה במדבר סיני, ואז משם נלמד על כל שאר המצוות. התורה אומרת, לא. איזה מצווה אני בחרתי? דווקא מצוות השמיטה. יש כאלה שמסבירים פשוט מאוד. כי מצוות השמיטה הייתה המצווה, אחת המצוות האחרונות שעם ישראל יכלו לקיים במלואה. מהרגע שקיבלנו את התורה. כי מצוות השמיטה אפשר לעשות אחרי שלפני זה יש שש שנים תזרע שדך ושש שנים תזמור כרמך ואספת תבואתך, ורק אחרי זה יש שנת שמיטה. זאת אומרת, בפרקטית בעם ישראל כשהם נכנסו לארץ ישראל והם כבשו, שבע שנים שכבשו, שבע שנים שחילקו את הארץ, ואחרי זה רק בעוד שבע שנים נוספות יש שמיטה. אז התחילו לספור את השש שנים שתזרע שדך, שש שנים תזמור כרמך, ורק אחרי זה התחיל לשמיטה. זאת אומרת, 21 שנה אחרי כניסה לארץ ישראל, או בשנת ה-21 לכניסה לארץ ישראל, זו הייתה שנת השמיטה. השמיטה, ואם נלך לפרטים הנוספים של שמיטה, שזה היובל, שגם הופיע בפרשה שלנו, אז הם בעצם עוד יותר רחוק. עוד 50 שנה, עוד 70 שנה בעצם. התורה רוצה להגיד לך שתבין שכל התורה והמצוות לא קשורות לזמן. ודאי שלפרקטית מתי להניח תפילין זה בבוקר, מהזריחה עד השקיעה, ושמירת שבת נכנסת ביום שישי בשקיעה ויוצאת בצד הכוכבים ביום שבת, וכן הלאה, יש קשר למצוות עם זמן. אבל השבת יכולה להיות כל השבוע, והשמיטה יכולה להיות כל השבוע, כל דבר יכול להיות כל שבוע. וזה בעצם הרעיון שהתורה בחרה את המצווה של שמיטה להסביר לנו את הנושא הזה. יש עוד דבר חשוב בנושא של שמיטה. במצוות שמיטה יש משהו מאוד מעניין. בדרך כלל בן אדם, כי במצווה של שמיטה התורה אומרת לנו כחלק מהמצווה, שש שנים תזרע שדך ושש שנים תזמור כרמך, ובשנה השביעית תשבות. זאת אומרת שהשש שנים של עבודה הם חלק מהשמיטה, מהשביטה. מה התורה רוצה להגיד לנו?
מה בשמיטה, כשבנם שנה אחת לא זורע ולא קוצר, אז מאיפה יאכל? וכתאמר, מאיפה נאכל? מה נאכל? אם לא נזרע ולא נקצור, מאיפה אין לנו כסף לאכול? מאיפה אין לנו אוכל? לא רק כסף לאכול. אומרת התורה שהקדוש ברוך הוא הבטיח שכבר בשנה השישית, הקדוש ברוך הוא יברך את השנה השישית, היבול שלה, לשלוש שנים. שישית, שביעית והשמינית, שרק אז מתחילים לזרוע מחדש. זאת אומרת, המצווה של שמיטה מסמלת את האמונה בקדוש ברוך הוא שהוא זן ומפרנס את הכל. והתורה רצה להגיד לך שבכל מצווה ומצווה יש אותו רעיון. אתה צריך לדעת שמי שמנהיג את העולם ומי שעוזר לך בקיום התורה ומצוות ומי שייתן לך ונותן לנו והכל, זה הקדוש ברוך הוא. האמונה הזו חייבת להיות חדורה אצלנו כל הזמן. גם בשש שנים תזרע שדך, שאתה כן עובד, אנחנו צריכים לדעת שמי שבעצם נותן את הפרנסה, מי שנותן אותה, זהו ברך השם אלוקיך בכל אשר תעשה. הברכה באה מהקדוש ברוך הוא. וברגע שחיים בצורה כזו, אז אין שאלה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו את השפע, את ההבטחה שלו, מקיים את ההבטחה שלו, שייתן לנו את השפע הכי הגדול. ולכן באה התורה ואומרת לך, באה דווקא במשפט השמיטה שמסמלת את האמונה החזקה, כי אוכל, בלי אוכל אי אפשר להתקיים, דווקא אז יש לנו את הדבר הזה. אבל כדי שנזכור את זה עוד יותר, באה התורה ואומרת לך בכותרת, הייתה צריכה להיות בסדר של הפסוקים, היה צריך להיות כתוב, שש שנים תזרע שדך, ושש שנים תזמור כרמך, ואז אחרי זה שפטר שבת לשם. התורה מתחילה, וידבר השם למשה למור דבר בני ישראל ואמרת להם כי תבואו לארץ אשר אני נותן לכם ושבת הארץ שבת להשם. השבת הארץ זה יהיה בסוף, הכותרת היא שבת הארץ, כי אתה צריך כבר ביום בשנה הראשונה לדעת שמה המטרה היא בעצם האמונה שלך בקדוש, השבת הארץ, שבעצם מי שנותן לך זה הקדוש ברוך הוא. וברגע שאנחנו חיים ככה, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו לכל אחד מאיתנו את השפע ואת הטוב, בטוב הנירה והנגלה, ואיך שאנחנו בגלל שהשבוע, השבת הזו, השבוע הבא, מזו שאליו ניכנס מהשבת, יצא לנו גם פסח שני, אז שנזכור את הדבר שעוד לא מאוחר, אף פעם לא מאוחר, זה העניין של פסח שני, שנזכה לגאולה האמיתית והשלמה, ואז נוכל לחגוג את פסח שני בירושלים בבית המקדש השלישי עם משיח צדקנו. אמן. אמרת שבשנה השישית היבולים ייתנו כאילו פירות כפול שלוש. שישית, שמינית ושמינית. כן. אבל התפוח, אחרי שלוש, מה זה יבולים? זה עצים, וכן, אבל השיחים עדיין קוצרים, נכון? כן. בורא פרי אדמה, אין בעיה לשתול, נכון? כן, אבל איך מחסנים את זה לשלוש שנים, אתה שואל? איך מחסנים לשלוש שנים? אז אם יוסף הצליח לאחסן לשבע שנים, ולפי המדרשים ליותר מ-20 שנה, אז יש, הקדוש ברוך הוא נותן לנו את האפשרות שאנחנו גם היום נוכל לעשות אותו דבר. הברכה תהיה כזו שאין את הריקבון. הרי זאת הנקודה. הקדוש ברוך הוא, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, אז כל דבר יקרה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, שמפעם לפעם נזכה לראות את העניין הזה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. הוא צריך להראות לנו את זה. ואחרי שהוא מראה לנו את זה, הוא מכבה את השלטר, אנחנו נמצאים בחושך, ומתחילים לחשוב שכאילו אנחנו מנהיגים את העניינים, אז הוא צריך להזכיר לנו עוד הפעם. וזה כל הרעיון של המחזוריות, של כל מיני דברים שאנחנו עושים מפעם לפעם לתזכורת, שבעצם הכל זה בא מהקדוש ברוך הוא.